טוב, אל תרקידו על הכרטיס. אתם לוקחים ניצות, אתם לא צריכים סטוק, אתם יכולים פשוט עם אחד כמה שאתם רוצים, ואתם לוקחים פבר, דף כאילו, ועכשיו אתם צריכים לקחת של הקריבר גופי. אתם נכנסים לפה, אתם נכנסים לפה, אתם שמים את זה פה, ואת זה פה, וגם את זה, ופה, ועכשיו יצא לכם כזה פרוסקסטר. פה אתם לוקחים, שמים את זה פה, שמים פה, ושמים פה, ופה יש לכם זיקוקים, ואם אתם רוצים לראות אותם, אז פשוט עשיתי אחד. ככה הם נראים. תפסיקו! הנה העולם שטוח כמו שאתם רואים, תפסיקו. והנה הזיקוק. טוב, אז תודה שראיתם, להתראות.